זה כל כך יפה, ואני חושבת, זו הגשמה של המילים של ולטר בנימין, כשהוא היה אומר שפעם אחת מגיע לנו, לאלה שתמיד מפסידים, לכתוב את ההיסטוריה. נכון. אז כנראה, ואז... בעזרת הקבלה, יכולנו לעשות את זה. נכון, ואז ולטר בנימין אמר, משפט יפה כל כך, את ההיסטוריה צריך להבריש נגד כיוון הפרווה. ככה הוא אמר, כמו שאנחנו מלטפים את החתול, נאמר, עם כן, כיוון כן, הפרווה, כן. הוא אמר, את ההיסטוריה, חברים, חייבים להבריש נגד כיוון הפרווה. אל תשאלו את השאלות הרגילות. תשאלו שאלות מפתיעות. למשל, נאמר, אני שאלתי, מדוע אין אף ספר בספרייה הלאומית שכתבה אישה? יש 100,000 ספרים בספרייה הלאומית. בין ראשית הדפוס לסוף המאה ה-19, לא כולל המאה ה-20. אין אף ספר בשפה העברית או בשפה הארמית, שפות הקודש של עם ישראל, שנכתב בידי אישה. אני רציתי לדעת למה אין אף ספר שכתבה אישה, ובעקבות זה כתבתי ספרים ומאמרים על מעמד האישה. או למשל... Present but absent. בדיוק. נוכחות נפקדות בעברית, או present but absent באנגלית. או למשל דוגמה של שאלה נגד כיוון הפרווה, לא מה אמרו חכמים, אלא מה אמרו הספרים החיצוניים, ולמה הם נשארו בחוץ. מה כתוב במגילות מדבר יהודה שגרם להם להיות מושכחות ונשכחות בתהום הנשייה? האם כתוב בהם משהו רע? לא, חס וחלילה. רק כתוב בהם של כל מאורע בהיסטוריה יש תאריך מדויק, ולכל יום בשנה יש תאריך מדויק. אבל אחרי החורבן אמרו חכמים, אנחנו רוצים לוח חדש. אנחנו לא רוצים יותר את הלוח של הכהנים ושל המקדש שהתחיל באביב. אנחנו, כמו שכתוב בתורה, בספר שמות, אנחנו עושים מהפכה. ירושלים חרבה, המקדש חרב, אנחנו נעשה שלטון חדש, הגמוניה חדשה, עקרונות סמכות חדשים ולוח חדש. בדיוק כמו שהמהפכה הצרפתית התחילה בביטול הלוח של הכנסייה ובהכרזה על לוח חדש של חדשים בעלי שמות חודשים, כך, אותו דבר, חכמים אמרו, אנחנו עכשיו מכריזים על ראש השנה כפתיחת השנה בסתיו. אין בתורה חג שקוראים לו ראש השנה. קוראים לזה בתורה יום זיכרון תרועה בראשון בחודש השביעי. למה אנחנו מתחילים בחודש השביעי? משום שחכמים אמרו שלא נתחיל יותר בלוח של הסדר הישן, הסדר המקראי, נתחיל בלוח של הסדר החדש, הסדר של חכמים. הלוח של הסדר החדש הוא לוח ירחי, שנקבע על ידי ריבונות של בני האדם, הצופים בירח ומחליטים, הנה התחיל החודש, הנה התחילה השנה. הלוח העתיק של חכמים... אפילו חופש החלטה. נכון, זה בדיוק החופש והריבונות של ההחלטה האנושית, שאת זה מה שרצו חכמים לקרב. ואילו הלוח העתיק של הכהנים, שהיה לוח המקדש, לוח של 1,000 שנות מקדש, מימי דוד ושלמה ועד חורבן, ועד המאה השנייה לפני הספירה בכיבוש אנטיוכוס, הלוח הזה היה מבוסס על חשבון משמיים, על לוח של מלאכים, על שנה בעלת מספר ימים קבוע, 364 ימים בשנה, בשנה שהתחילה ביום השוויון של האביב, יום בריאת המאורות, יום רביעי. שנה שהתחלקה לארבעה חלקים שמתחילים א' ניסן, א' תמוז, א' תשרי וא' טבת, הוא הראשון לראשון, הראשון לרביעי, הראשון לשביעי והראשון לעשירי, כשכל אחד מהימים האלה, יום השוויון של האביב, היום הארוך בשנה, יום השוויון של הסתיו והיום הקצר בשנה, מתחיל ביום רביעי, הראשון לראשון, הראשון לרביעי, הראשון לשביעי והראשון לעשירי. לכל יום בשנה היה תאריך קבוע, מועד קבוע, חישוב מראש, ולעולם חג לא היה עולה על שבת. עכשיו חכמים ביטלו את הלוח הזה, ואנחנו מכירים את הוויכוח בביטוי ויכוחים שבין פרושים לצדוקים. אני שאלתי על מה באמת הם התווכחו. כל אחד ידע שהפרושים והצדוקים מתווכחים על השאלה מתי חל שבועות ומתי חל העומר, על הלוח. אבל לא ידעו קודם את משמעות הקדושה והחירות והמרכזיות של לוח השמש בין 364 ימים שהביא חנוך בן ירד משמיים, הוא לוח מועדי הדרור, הוא לוח השבתות, הוא לוח עבודת המקדש,
הוא הלוח שדוד בן ישי חיבר לו, 364 שירי עולת התמיד, כמו שכתוב בקומרן במגילת תהילים. חיבר 52 שירות עולת השבת. מצאנו 13 מהם של הרבע הראשון של השנה. כל אחת מתחילה, זו שירת עולת השבת הראשונה ברביעי לחודש הראשון. זו שירת עולת השבת השנייה ב-11 בחודש הראשון. וכן הלאה 13 שבתות, כשהשבת ה-13 תמיד תחול ב-28 בחודש השלישי, בשבת ה-13 של הרבעון. וכל אחד מארבעת רבעוני השנה תהיינה 13 שבתות, לכל אחד תאריך חופף לרבעון הראשון. חכמים ביטלו את הלוח הזה, כי זה היה לוח שנשמר על ידי 24 משמרות כהנים. הכהנים ידעו שכאשר הם ששרתו שבוע אחרי שבוע בסדר רציף של 24 משמרות, הכהנים ידעו שכאשר הם שרתו 13 פעמים ברציפות, כל 24 המשמרות, הגיעה שנת שמיטה. הם רשמו את זה, מצאנו את מגילות המשמרות בקומרן. כאשר הם שרתו 91 פעמים ברציפות, הגיעה שנת היובל. החשבון שלהם היה, כל 7 ימים מועדי דרור, כל 7 מועדי אדוני, בשבעת החודשים הראשונים של השנה, מועדי דרור, כל 7 שנים שמיטה, מועדי דרור, כל 7 שבתות שנים יובל, מועדי דרור. במועדי דרור לא עובדים, כל העדה כולה ביחד נפגשת וקוראת בדבר אלוהים, והעדות על החשיבות של מועדי החירות היא ששבעת המינים שארץ ישראל התברכה בהם צומחים במרחק 7 שבתות זה מזה בשבעת החודשים הראשונים של השנה. אם עוד יש לנו זמן, אני אסביר את העיקרון הזה. המין הראשון משבעת המינים שארץ ישראל התברכה בהם, השעורה, צומח תמיד, מתחילים את הקציר שלו, ביום ראשון כ"ו בחודש ניסן. 7 שבתות לאחר מכן צומחת החיטה בט"ו בחודש סיוון ביום א', תמיד קציר חיטים ביום א', ט"ו בחודש סיוון. 7 שבתות לאחר מכן מבשילה הגפן ומועד התירוש, 7 שבתות לאחר מכן מועד היצהר בחודש אב. ארבעת המינים האחרונים, סליחה, אלה ארבעת המינים הראשונים, שעורה, דגן, תירוש ויצהר, ושלושת המינים האחרונים, התאנה והרימון והתמר, מובאים למקדש בחג השביעי, חג הסוכות, חג של 7 ימים בחודש השביעי. כלומר, המספר 7 והמחזוריות השביעונית המקודשת של מחזורי ההשבתה, נענים משמיים על ידי מחזורי פריון ויבולים, ולכן אלוהים אומר ככה, אם את שבתותיי תשמורו ובמועדיי תלכו, אתן גשמכם בעיתם, והדגן והתירוש והיצהר יצמחו במחזוריות מקודשת, ולא תהיו רעבים, לא תצטרכו לרדת למצרים, לא תהיו עם עבדים. כלומר, החירות והדת והפריון וההמשכיות והזיכרון תלויים זה בזה, זה היה הסדר העתיק של עם ישראל. אבל אחרי חורבן בית שני, גלינו מארצנו, אין לנו יותר כהנים, ולא הייתה שנת שמיטה, ולא שנת יובל, ולא מחזורי קורבנות. חלק גדול מתרי"ג מצוות אי אפשר היה לקיים. הפלא של הסדר הכהני היה, שכמו שכתוב בתורה, בדבר אלוהים, אם את מועדיי תשמורו, ובחוקותיי תלכו, כלומר, תשמרו את מחזור המועדים מדי 7 ימים שבת, מדי 7 חודשים ראשונים בשנה, 7 מועדי אדוני, מדי 7 שנים שנת שמיטה ומדי 7 שבתות שנים שנת יובל, אז אתן גשמכם בעיתם, אז אתם אף פעם לא תהיו רעבים, הדגן, התירוש והיצהר, השעורה, התאנה והרימון, מבטיחים לכם קיום והמשכיות, אז מלאו אסמנו בר ויקווינו יין ובתינו הומים מתינוקות, כלומר, מחזורי ההשבתה המקודשים מבטיחים את הקיום והחיוניות והמשכיות של העם היהודי. אבל כמו שאנחנו יודעים, בארצו, אבל כמו שאנחנו יודעים, העם היהודי גלה מארצו ולא יכול היה לקיים חלק עצום מתרי"ג מצוות. אז המקובלים במאה ה-13 המציאו את הרעיון הנפלא ואמרו,
כל מצווה שאתם עושים, אתם מלבישים את השכינה שהיא סך הכל המצוות. אבל השכינה ערומה, השכינה גולה. לא מלבישים אותה לא במצוות שמיטה ולא במצוות קורבן, ולא לא במצוות משמרות כהונה ולא במצוות שירת הקודש, כי כל אלה התבטלו. לכן אנחנו חייבים להמציא ריטואלים חדשים ולהמציא מצוות חדשות ולהוסיף על הקודש, כי כך אנחנו מלבישים את השכינה הערומה שהיא ההתגלמות של כנסת ישראל הגולה ושל הנצחיות ושל התורה שבעל פה. נכון. ויש כאלה שרואים בספירות או שמגדירים את הספירות כמו לבושים. בדיוק. אנחנו, בדיוק. הספירות הם הלבושים של השכינה. כל מצווה שאנחנו עושים קשורה באחת מהספירות, ואולי כדאי להסביר את הדימוי הזה. לחשוב על תיאטרון בובות. כשבקומה העליונה עומד מי שמחזיק את הקרשים והחוטים, ובקומה התחתונה אנחנו רואים את הבובות זזות. אבל לחשוב הפוך. יש תרייג מצוות, יש תרייג חלקי המרכבה העליונה, ויש תרייג איברים בגוף האדם. תרייג זה 613 האיברים בגוף האדם פועלים כדי לעשות את המרב מ-613 המצוות, ואז אנחנו מצרפים ומקרבים ומלבישים את 613 האיברים של המרכבה העליונה, היא השכינה. כלומר, לפי הקבלה, כל פעולה שאנחנו עושים בארץ, פעולה מקודשת או עשייה עם כוונה טובה, כוונה קדושה, כוונה לטובת העם והקהילה והעולם, אנחנו מתקנים עולם במלכות שדי ואנחנו מקרבים את הגאולה. כלומר, כל פעולה שאדם עושה, ובלבד שיכוון את ליבו לטובת הכלל, לטובת הציבור, לטובת גאולת העם, היא פעולה מקודשת שמלבישה את השכינה. לסיים, אם התחלנו עם ישעיהו ברלין, נסיים עם ישעיהו ברלין. הוא היה מחלק את ההוגים לקיפודים ושואלים. קיפוד יודע דבר אחד לעומק עומקו, ושואלים יודעים הרבה מאוד דברים קטנים. אני רואה אותך כקיפוד, אבל מה את חושבת? אני רואה את עצמי כשואל. כלומר, משום שאני מתעניינת בכל מה שהעם היהודי עשה בתחום היצירה. בתחום השירה, המיסטיקה, הספרות, הדמיון, התפילה, ספרות ההיכלות, מגילות מדבר יהודה, חסידות, קבלה. מבחינתי, בשדה הענקי שקוראים לו היצירה היהודית, אני שואל שמרחרח בכל מיני ספריות ותקופות. אבל אם ביחס לנושא אחד גדול, אני קיפוד, אני היסטוריון של המחשבה היהודית, המחשבה היוצרת, הדמיונית, פיוטית, ספרותית, ולא המחשבה ההלכתית, שאני מייחסת לחשיבות רבה, אבל לא היא תחום מחקרי. אז במובן הזה אני קיפוד, כלומר, אני רוצה לדעת לעומק וככל האפשר, כל מה שהעם היהודי כתב, מהתנ"ך ועד הפלמ"ח. יופי, רחל אליאור, אני מאושרת. היה לי כבוד רב לשבת ולשוחח איתך. תודה רבה לך. בבקשה, שמחתי מאוד. מוצ'ס גרסיאס. מוצ'ס גרסיאס. שמחתי מאוד להיות בבואנוס איירס ובמנדוזה ולפגוש את הקהילה היהודית הארגנטינאית ולראות איזה חיי רוח עשירים מתנהלים בה מכיוונים שונים. יופי, y tal vez agradecer a las instituciones que hicieron posible que Rachel nos acompañara, la institución ILA, el Centro de Altos Estudios de Israel América Latina, del Rectorado de la Universidad de Buenos Aires y la Universidad Hebrea de Jerusalén, y el Centro Internacional para la Difusión de la Cultura Judía de la Universidad Hebrea de Jerusalén, institución a la que Rachel pertenece. Toda rabba. Toda rabba.